בארץ בתרמיל ובמקל ובדי נפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל יחפו אותך דרכיה של הארץ הטובה היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה כי מכאן אנחנו הולכים ומקיפים את מה שאתם קוראים לו רמת הנדיב ולבקר באתרים שאין לי ספק שאף אחד לא היה שם לא הכיר אותם המצרבת בחמה ומתחת לאספלט לבנייני הרעבה מסתתרת המולדת ביישנית וענבה ודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל יחפנו אותך דרכיה של הארץ הטובה היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה יחדיו נקה פה שורש
שירותים, רגע. וזה בעצם סוף התקופה הרומית. כי אחר כך אחרי הרומאים מגיעים לכאן נוצרים, ביזנטים, המקום הזה לא מעניין אותם. ביזנטים לא מעניין אותם כלום. אבל בסוף התקופה הביזנטית מגיעים לכאן מה שנקרא הערבים, בטומאיה. ושימו לב, המקום הזה, כי תכף אחרי הבריכה נמצא הכביש שאנחנו הגענו לפה. המקום, ולכן בכל הקומפלקס הזה היו כאן מה שנקרא ערי שעשועים ובילויים סביב מקורות המים. כי מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה מתחילה ב-1919 העלייה השלישית. כל החדרים שאתם רואים פה, כל החלונות האלה, כל המקומות האלה היו חדרי המגורים של חברי מחתרת האצ"ל. כי הרומאים היו אלה שבעצם יצרו לנו את השואה הראשונה אחרי מרד בר כוכבא, כאשר לא נשאר כאן חייל יהודי אחד, וכמעט לא נשארו יהודים בארץ ישראל. הנה מגיעים להם אותם חבר'ה שמקימים בחזרה את התשתית של צבא הגנה לישראל לימים, בהם אותן מחתרות, ומכאן יצאה הפעולה, הייתי אומר, הדרמטית האחרונה של חברי האצ"ל. מכאן הם יצאו לפריצה לכלא הכל. המעט שנותר